אני טל, אני בת 24, במקור מרחובות, כיום מתגוררת פה במעונת סטודנטים. אני סטודנטית שנה שנייה, במסלול לחינוך מיוחד ובחור לספרות עברית וכללית. החוויה של לגור במעונות סטודנטים זה נחמד, זה אפילו יותר מנחמד. כמו כל יש לי פה סטודנטים, מכל מיני מסלולים ומכל מיני שנים, ככה שאני אף פעם לא לבד, אני מכירה, יש לי במי להיעזר גם בשנים מתקדמות באותו מסלול. יש אווירה צעירה. המעונות הן דירות קיבוץ, כך שזו אווירה נעימה ושקטה. אני מאוד אוהבת את הסגל מרצים פה. אפשר לראות את ההתחשבות וההתאמה שהם עושים לכל אחד מהסטודנטים. בית ברל זה מקום ייחודי.